לי אישית לקח הרבה זמן להבין שיש מישהו שאשכרה רוצה בטובתי בצורה הכי נקייה שיכולה להיות. זה מדהים, אנחנו אנשים שאנחנו גדלים לציניות לפעמים, שאנחנו אומרים, יש פה איזה קאץ'. בדוק מעולו, מה? רק תבקש, הוא אמר לי, רק תבקש. קוראים לי אלי סופר, אני בן 29, אוטוטו אנשי גיל 30, שירתתי ביחידת מגלן כלוחם, נפצעתי בצוק איתן, באירוע של התקלות, לקראת סוף השירות, צערי איבדתי גם 3 חברים. אז קוראים לי רזיאל אמיר, אני בן 29 גם, אנשי גיל 30. אני שירתתי בחטיבת הנחל, הייתי לוחם בחטיבת הנחל, ונפצעתי בצוק איתן. התלבטתי. מאוד התלבטתי, מצד אחד זה מאוד קרצי, מצד שני אמרתי, מה עכשיו, אני צריך את זה, אני רוצה להיכנס עכשיו לזה תוכנית שיתנו לי תכנים, ואני צריך להתחייב, ומה, לא בשבילי עכשיו כל החצי שנה הזאת. וברגע שהתחלתי ככה לשאול אנשים, בוא נגיד, התשובה כבר הייתה אצלי, ממש אחרי הבאדם הראשון ששאלתי, כולם אמרו לי, זה לגמרי משהו שישפיע לך, לא רק על החצי שנה הזאת, אלא גם המשך על החיים קדימה. זה מאוד מרגש ומחזק, כי אנחנו הכרנו אחד את השני בתקופה הכי קשה והכי ירודה בשיקום. את התקופה שחוויתי בה המון חששות, פחדים, התלבטויות. וכשאתה רואה, כשאתה מסתכל מסביב, אתה רואה שחברים שלך מתקדמים ועושים דברים, זה נותן לך גם את הדרייב, זה אומר כאילו, אם הוא היה איתי באותה סירה למטה והוא הצליח, למה אני לא יכול?